בית ספר בסיס לאומנות מציג מושג באומנות, יאיר גרבוז בשיעור פרטי על מושגים באומנות ותרבות. והפעם רישום. שלום, כאן יאיר גרבוז. נדבר היום על רישום. בעיניי זהו אחד הנושאים הכי מרתקים והכי חשובים באמנות הפלסטית. בשנים האחרונות אני חש שהרישום הוא הלב הפועם של האמנות הוויזואלית. במונח רישום משתמשים באופנים רבים, שונים ומגוונים, אין הכרח לבחור ביניהם או להצביע על השימוש הנכון, ובכל זאת אני אנסה להגיע אל ההגדרה המועדפת עליי. השימוש הפופולרי במונח רישום מתייחס לרישום כמייצג בסיס מקצועי ויכולת שליטה בתחום התיאור הריאליסטי. כלומר, רישום זה ידע הכרחי של קשר בין עין לבין יד, והוא מהווה הכנה למשימות עתידיות כגון המעבר לצבע. השאלה הלגלגנית המופנית לציירים מופשטים למשל היא, האם אתה יודע בכלל לרשום? באופן מעשי השאלה היא, אם אניח לפניכם נעל, האם תוכלו בעזרת עיפרון ובאמצעות פחם על גבי נייר ליצור דימוי מוצלח ונכון של הנעל הזו, לרבות תחושת נפח, חומר ועומק? כלומר, הרישום הוא מבחן והוא ביטוח מפני שרלטנות, והוא הכנה למשהו שלם וגדול יותר. לפני שנים בכלל לא היו מלמדים לעבוד בצבע לפני שהושגה שליטה מניחה את הדעת ברישום, כשם שלא היו מאפשרים לצייר ציור מופשט או חופשי בטרם ידענו היטב לצייר פיגורטיבי. הכשל שבהגדרה הלגיטימית הזו הוא שגם אם מצייר את אותה נעל בצבע שמן ובמכחולים, יוכח אותו הידע שפופולרי כל כך לדרוש אותו ולחשוד לגביו. כלומר, ציור של נעל בפחם עשוי משטחים והצללות יכול גם להיחשב פשוט ציור בשחור לבן ולא רישום. למעשה, בתפיסה הזו לא הקו חשוב אלא התמונתיות. משתמשים גם ברישום כהגדרה כוללת לעבודות על נייר, ואפילו בסלנג לעבודות שמחיריהן נמוכים יותר. כלומר, אין לך אפשרות לקנות תמונה, אז תקנה רישום. אגב, למרבה הצער, גם בגדולים שבמוזיאונים, אם גם מסיבות מגוונות, כולל בעיות שימור ותאורה, מוצג הרישום בחללים קטנים יותר, לפעמים זניחים ומשניים, הרבה פעמים בדרך לקפיטריה או לשירותים. יש כאלה שמכנים עבודות נייר בשם גרפיקה, ובכך מבודדים אותן עוד יותר. היחס לרישום כבסיס וכחומר לימודי מרחיק אותו מכיבוד התוצאה, מה גם שהיחס מאוד מושפע מהמונח סקיצה. לגבי רבים הרישום הוא תכנון, ניסיון, בדיקה, הגמשת היד והראש, חיפוש, חימום וכדומה, ובעיקר מה שמכנים בעברית בשם מתווה. אנחנו מכירים גם את הרישום כשלד של ציור השמן, שנעלם ונמחק עם השלמתו של הציור. אנחנו מכירים אותו מתחריטים לסוגיהם, כי יצירה מנהלת דיאלוג עם עולם הדפוס ועם השכפול. הרישום נתפס פעמים רבות כמשהו שהוא לקראת או בטרם. באופן מביך, בעיקר בהקשר לבתי ספר לאומנות, הוא מזכיר לי תרגילי סדר בצבא. כלומר, הנחה שאין אפשרות להפריחה, שמשמעת מסוג מסוים מצילה חיים בקרב. הרישום הוא לפעמים הפתקים והכרטיסיות שמהם בסופו של דבר הסופר יוצר רומן שלם. הרישום מתקשר, אם גם לא בצדק מוחלט, עם מהירות, ספונטניות, עם מידות ממוצעות עד קטנות, ובאופן בולט מאוד, כאמור, עם נייר. גם רישומים המוכרזים כיצירות העומדות בפני עצמם ולא כהכנות, מוצגים תחת זכוכית שממיתה חלק מהאיכויות של הקו והקשריו לנייר. צריך גם להזכיר כי בעבר הייתה הפרדה די גמורה, כמעט מוחלטת, בין רישום לציור, באופן שקווים על נייר היו ברישומים, וכתמים וצבע צוירו על בד בציורים. הציור המודרני שינה זאת, ויש הרבה מאוד עירוב ואימות בין קו לבין כתם באמנות העכשווית. דומני שבאמנות הישראלית הדבר בולט במיוחד, ודי מזכיר את אריה רוך, את משה קופרמן, רפי לוי, תומרקין, ליפשיץ ורבים אחרים. אבל כל אלה אינם העיקר בעיניי. לגבי, רישום זו בראש וראשונה הבאה בשפת הקו. הרישום הוא דרך, הרישום הוא דינמי, הוא מחשבה מופעלת, הוא מסע.
לכן אפשר לרשום בכל חומר ובכל גודל ובכל צבע ובכל מקום. גם טרקטור שהורש פס ארוך בשדה כמעשה של אומנות אדמה, עושה שם מעשה רישום. וגם מי שעושה קו במכחול עם צבע שמן על בד, עושה רישום. וגם מי שמצייר בצל המחשבה היפה שחכם השביל מההולכים בו, עושה רישום. מי שמחפש מסלולים, עושה רישום. רישום הוא מעשה הרפתקני, פתוח, הגותי, לפעמים נואש. במיטבו הוא תמיד מפתיע. בשפת ימינו הייתי אומר בהשאלה שהרישום הוא הווייז של האומנות הפלסטית. הרישום הוא כמו דרך והציור הוא כמו מקום. הרישום מסרטט מפות וממציא מסלולים. הרישום הוא אבי האורקים של האומנות. הרישום נתפס גם כיצירה המעבירה תחושת אינטימיות, כמעט סוד. בעבר אהבו לראות רישום שיש בו רגישויות רגשניות, קו מגמגם, מיוסר ומתחבט. הוא היה מין תחתונים והלבנים של הציור. לקח זמן עד שהבינו שקו יכול להיות סרגלי ועדיין רגיש, במקרה שזה הקו הנכון במקום הנכון. אפשר לרשום באמצעות מחשב ובעזרת קרן לייזר וברצף של אבנים בנוף ובהמון צורות ואופנים. אני זוכר עוד אמירות שגורות כגון, ברישום אי אפשר לרמות, ברישום אתה חשוף לגמרי, שם אין לך לאן להימלט, רישום אי אפשר לתקן. אמנם באף אחת מהאמירות הללו אין שום אמת, אך בצירופן יחדיו, בכל זאת מתגלות כמה מתכונותיו של הרישום. כשמדברים על רישום צריך לזכור שני מושגים. הראשון הוא כתב היד, המכתב והפתק, והשרבוט של דימוי כתב והמילה המודפסת. המרכיב השני הוא הבסיס לכל מבנה ובניין, הגריד, הרשת, המשבצת, קוויות שיוצרת שטח. בעיני רבים זה ייראה מלאכותי ומרחיק לכת, אבל אני מוצא ברישום משהו יהודי. לרבות הנידחות והדחייה. הרישום הוא הרהורי, נדודי, זמזומי ואני מיתר מעס. על הרישום רוכנים כשעושים אותו. לפעמים משעינים ראש על היד ובזמן שמציירים אותו גם קוראים בו כמו בספר. כמו לכתוב הערות ומחשבות בשולי ספר. העיפרון יודע כאמור להיות מקל הליכה ויודע להפוך לנחש ויודע להיות עיפרון נחייה. אם חושבים באופן בהיר, דינמי ויסודי על רישום, אזי הוא אכן מהווה בסיס, אבל לא טכני אלא מהותי. בסיס מהותי לשאר מרכיבי היצירה האומנותית. האזנתם למושג באומנות, פודקאסט המושגים של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.